החלטנו להפוך את המכללה למכללה ירוקה לפני כ3 שנים, בעקבות פנייה של משרד להגנת הסביבה. הבנו שאנחנו מקום שמחנך סטודנטים, והרבה סטודנטים, 3,000 כל שנה, ואם אנחנו לא נהיה דוגמה, אנחנו לא יכולים לצפות שהם יעשו את הדברים אחר כך נכון במקומות שהם יהיו, והדרך להיות דוגמה בשבילנו הייתה להפוך את המכללה לקמפוס ירוק. מעלה מ-15 שנה אנחנו מקדמים את הנושא של חינוך סביבתי בכל בתי הספר בעיר. חלק נכבד מבתי הספר בעיר הוסמכו לבתי ספר ירוקים, וגם המכללה שהיא חלק בלתי נפרד מהעשייה החינוכית בעיר. קודם כל להשתמש בפחות. למשל נייר. אם מצלמים, בכל מצלמה אפשר לצלם דו-צידי. מצלמים דו-צידי, חוסכים חצי מכמות הנייר, בלי הרבה בעיה. לכל מכל הדחה בשירותים 2 ידיות. הראשונה אתם רואים 3 ליטר מים, ובשנייה 6 ליטר. תשתדלו מתי שאפשר להשתמש ב3 ותחסכו 3 ליטר מים רק בלחיצת כפתור. בכל ברז מים מותקן חסכן שמאפשר זרימה יותר חלשה כשאתם שוטפים את הידיים. בכל מקום שאפשר החלפנו את המנורות למנורות חסכוניות, לחסוך בחשמל, אבל אם באמת רוצים לחסוך, צריך לכבות האור כל פעם שיוצאים מהחדר. מסכי מחשב ברוב החדרים במכללה הוחלפו למסכי LCD, שהם חסכוניים יותר בחשמל ופולטים פחות קרינה מהמחשבים מהדור הקודם. שלום, תכירו את הפינות הירוקות שיש בכל בניין. כדי להפוך לקמפוס ירוק, עשינו פה מספר דברים על מנת לשפר את איכות הסביבה במכללה, וזה בקטע של מחזור. הוספנו פחים, לאסוף פחיות אלומיניום, פחיות זכוכית, פחיות פלסטיק. פחיות נכנסות רק לפה. עשינו פה מקומות לאיסוף של סוללות, על מנת שלא יהיה נזק סביבתי. סוללות, כל סוגי הסוללות, אנחנו זורקים לתוך הפחים מיוחדים שנשלחים לאתר הטמנה. יש לנו גם פחי מחזור של נייר, שהם נמצאים בעיקר בתוך המשרדים ובתוך הבניינים. את הניירות אנחנו אוספים בפחים מיוחדים שחברת אמניר אוספת אותם ושולח אותם למחזור. וגם פחי מחזור של נורות. מנורה, פח. בפחים האלה נאספים שאריות אוכל, ירקות ופירות. אספנו פה פחי מחזור במעונות ובמקומות ציבוריים כמו החדר אוכל. כל זה אורגני, הולך לקומפוסט שהופך להיות דשא. יש פה סרטים אקולוגיים שנקרא קולנוע שמשודרים פעם בחודש באודיטוריום. בנוסף, יום ירוק שגם נועד להעלות את איכות הסביבה ולהכיר את כל התחומים שקשורים לזה ולמחזור, ואנחנו בתור אגודה נרתמנו לעזור. הסטודנטים בעצם מהווים את סוכני השינוי שמעבירים לקהילה את המסר הסביבתי. חלק מהסטודנטים וגם העובדים והמרצים, כל מי שחי פה בקמפוס כבר הפנימו את הדברים, אבל הרבה מאוד עוד לא, והדרך עוד ארוכה עד שאפשר להגיד שהשינוי יצליח, ותמיד יש עוד מה לעשות. דבר ראשון, לא לזרוק את הבדילי סיגריות על הרצפה, אלא בפחים המיועדים, גם לעזור ככה לעובדי מכללה וגם לשמור על המכללה נקייה. למחזר כמה שיותר בקבוקים, בקבוקי שתייה, מי שגר במעונות גם למחזר את הבקבוקים של המעונות. בכל דירה במעונות פה נמצא פח קטן של מחזור. אנחנו אוספים את זה ועושים מזה קומפוסט. משתדל לצלם תמיד דו-צידי, לחסוך במים, לחסוך בחשמל, לשמור על הניקיון, לכבד את המכללה, לכבד את האנשים שיושבים במכללה, וכל מפגע ומה שלא נראה להם מספיק, תמיד לבוא להנהלה בדרישה לשפר ולתקן. אנחנו, האגודה, דואגים לאסוף את הפחיות מחזור מכל הפחים שהוצבנו בקמפוס, וממחזרים את זה דרך חברה למחזור שנקראת אלה,
והם מקבלים את זה בצורה של שיעורי עזר שעוזר להם בכך להצליח בלימודים האקדמיים.